שלום לכולם ושלום לכל מי שמוני ורפים לערוץ של ביוטיוב, לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מאוד מיוחדת. למה? כי זה בעצם התוועדות של ראש חודש שבט. ובחודש שבט בחב"ד יש כמה אירועים. אחד זה ההילולה של הרבי אריאס, שאת הבן של לגוני שלו, את הסבן שלו בעצם אנחנו לומדים כל יום. ואחרי הרבי אריאס, אז יש את היום שבה רבי הוא קיבל על עצמו את הנשיאות, שכמובן אחרי שנה שלחצו עליו לקבל, עד שבסוף כאן קיבל. ונודים שהרבי עושה התוועדות, כולם הלכו לזל הקטן ב-770, והרבי התחיל. הוא אמר, וכן כותב כבוד קדושים, נגיד את זה מתוך הספר, כותב כבוד קדושים מרב חמיאדנו במאמרו לזה מתוך קדושי יוד שבות איתו של יוד, ועד בעוד של ארגון החסי קולו, ועד כולם אמרו שיש לחב"ד עוד רבי. וכמובן חוץ מזה יש את התאריך שבו הרבנית חלמוסקה הסתלקה, שזה בקפבית שבט. וחוץ מהשלוש תאריכים האלו, אני יש עוד תאריך, שבתאריך הזה חל ההילולה של הבבא סאלי הקדוש. ודרך אגב, אתמול גם היה ההילולה של הרב כדורי. הרב כדורי, שהלוואי שההתוועדות הזאת והסיור שנעשה בעזרת השם עוד מעט, ושגם זה וגם זה יעלה, ולוואי שזה יהיה נשמת רבי יצחק כדורי בן תפחה ודוידל בן לימור. וכמובן, כמו שאמרנו, הבבא סאלי הוא היה חבר מאוד מאוד טוב של הרבי. הוא התכתב איתו הרבה במכתבים. ופעם אחת הוא אפילו רצה לגור באמריקה, ליד הרבי. אז הרבי הוא כתב לו
שאתה צריך לחזק את הספרדים כאן בארץ ישראל, עד עדיף שתשאר פה. ופעם אחת כשאמרו לו שאומרים על הרבי שלא מצליח, אז שאלו אותנו, אז מה אתה אומר על זה? אז נאמר בערבית, הכל מאלו והקדוש מגיע לו. ועכשיו על הרב כדורי. הרב כדורי הוא פעם אחת הגיע לרבי לחלוקת הדולרים, אפילו הבין סרטון שהוא בא אליו, והרבי אמר לו שכמו הצעצים של כובדו זה כדורי, אז הלוואי שכובדו הוא יפיע על כל כדור הארץ ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאתי. התוועדות ראש חודש שבט, בתקווה גדולה שעוד נזכה אפילו לפני דלת בבת ולפני כף בית ולפני יוד ויוד אלף לתוועד עם הרב כדורי ועם הבבא שלנו ועם הרבי הקודם וכמובן עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף מידמן לחיים לחיים ולברוכים.